ערב שבת שלום, פרשת משפטים. לאחר שקיבלנו את התורה ואלה המשפטים, ו' מוסיף על עניין ראשון, ומה אלו נאמרו בסיני, אף פרשת משפטים נאמרה בסיני. למעלה מ50 מצוות, פרשייה עמוסה בכל כך הרבה מצוות, אבל התורה פותחת דווקא במצווה שהיינו מעדיפים להסתיר אותה ולפתוח אותה ולכתוב אותה בסוף הפרשה. העבד העברי, האדם השפל הזה, הגנב, הוא הכותרת, הוא הפרונט של פרשת משפטים. כן, התורה אומרת לך, דווקא את הנכשל, הרי הוא גנב, כי אין לו, כי הוא לא חונך במקום נורמטיבי, ולכן הוא יידרדר. תקרב אותו, תנסה להחזיר אותו למוטב. לפעמים אנחנו אוהבים להיות עם האנשים פנסים, כולם טובים, אנשים שהם אנשים שהם נורמטיביים. גם עם הנכשל הזה, גם איתו תקרב, תביא אותו אליך, תחזיר אותו למוטב. זה דרך אגב, היה דרכו של סבי הצדיק, רב אריה לוין. איפה הלך? לבתי סוהר, למצורעים, לחולים. איפה שנמצאים הנכשלים, שמה אנחנו הולכים להיות. בפרשה, התורה מספרת לנו שאם אדם גנב שור, טבח אותו, מכר אותו, צריך לשלם פי 5. אם הוא גנב כבש, שחט אותו, מכר אותו, משלם פי 4. מה ההבדל? למה אם הוא גנב שור, פי 5? גנב כבש, פי 4. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא ע"ט עמוד שני, אמר רבי יוחנן בן זכאי, אחד שגנב שור, הוא לא הרים אותו על הכתף, הוא נשק, קח אותו, הלך על הרצפה. אחד שגנב כבש, היה לו בושה, הוא סחב כבש על כתפו, אז בואו נעשה לו הנחה, פי 4. למי אתה עושה הנחה? לגנב, לאדם השפל הזה. אבל אומר לנו רבי יוחנן בן זכאי, היה לו בושה, אז תעשה לו הנחה. תראו איך התורה חסה על כבוד אדם, גם במצב שהוא עובר נגד התורה, שהוא גונב, גם עליו מרחמים. אי אפשר שלא לספר את הסיפור הענק הזה. סבא רב אריה לוין מקבל יום אחד בתיבת הדואר בביתו מכתב מבית משפט השלום בירושלים. פותחים את המכתב, מופיע שם שסבא הוא נתבע, שחתם ערבות על הלוואה, הלווה לא משלם והמלווה תובע אותו. סבא מסתכל, הוא בחיים לא חתם ערבות לאף אחד, כי אדם שאין לו מה לשלם, לא, אסור לו לחתום ערבות. מגיע הדיון בבית משפט, והלווה בא וטוען לפני השופט, הרב לוין הוא הערב שלי. הסבא מבקש, אני רוצה לראות את השטר, לראות את כתב ידי. הסבא מסתכל, הוא רואה שזה לא כתב ידו. הסבא נעמד ואומר, כבוד בית המשפט, זה כתב יד שלי, אני הערב, אבל בבקשה, זה סכום גדול. שבית המשפט יפרוס לי את זה לתשלומים. בית המשפט נענה לבקשה, פרס לתשלומים. בקרב בני המשפחה ידוע שהסבא לא חתם על השטר הזה, הסבא לא היה ערב. אמר הסבא, בשבילו לבייש את הלווה הזה, שהוא זייפן וזייף את החתימה שלו, אני אקח על עצמי לשלם הלוואה שמעולם לא חתמתי ערבות עליה, כדי לא לבייש את השני. זה המסר שהתורה מחדדת ואומרת לנו את זה. אדם גנב כבש פי 4, כי הוא עבר בושה. בואו נחוס על כבוד הבריות. לא לבייש את השני, לא להשפיל אותו, לא להלבין את השני. וכך נקיים את ציווי התורה לחוס על כבודם של הבריות ולהיות אנשים ראויים וטובים יותר. ולסיום, קצר, אלמנה ויתום לא תענון. והיה אם יצעקו אליי ושמעתי כי חנונני. למה ליתום ולאלמנה יש פריבילגיה שאם הם פונים אליו הוא מיד שומע אותם? הרבה הסברים. כשאחד מאיתנו חווה איזה קושי, בעיה, צער, הוא פונה לקרוב אליו, לאבא שלו, לאמא שלו.
כשלאלמנה קורה משהו, למי היא פונה? אין לה בעל. לבורא עולם. היתום, אין לו אבא. פונה לבורא עולם. כשאתה פונה ישירות לבורא עולם, הוא ישמע אותך. בואו נפנים ונלמד מזה, שגם כשקורה לנו דברים, מיד נפנה אליו. בואו לא נפנה קודם כל לזה וזה, מיד תפילה לבורא עולם. והיה כי יצעקון אליי ושמעתי כי חנונני. בורא עולם, שמע תפילותינו באהבה וברצון, וחוס על עמך ישראל במהרה. אמן ואמן. שבת שלום וברכה.